למה זה לא עובד? באמת, מי שם פה פטיש בשירותים? תקשיב, מאבטח, מישהו שם פטיש בשירותים. לא יודע מי זה. מה, אתה עושה צחוק? אתה יושב מול מחשב כבוי? בוא'נה, אתה חתיכת קלאמזי. מה זה? למה המסך שלי ככה על השולחן? תענו לי! תגידו רגע, המבורגר פה של מישהו? וואו, אתם לא עונים, אה? שמעת רגע? אני לוקח שלוק מהקפה. פספס. אתה חייב לבוא איתי לשם, יש שם משהו נדיר פה. אני אומר לך משהו נדיר, משהו... נו, איך זה? Need something to puff on. כן, אתה חושב שאני שכחתי מה עשית לי? Wait, are you on the boss's calendar? If not, we might have an issue here. לא יודע מה השעה עכשיו. זמן לביתה. נוף יפה, אה? אבל למה אתה בלי חולצה? מה אתה מסתכל עליי? מה אתה מסתכל עליי ככה? מה? מה מעניין?